ערב טוב לכם, נצל על האיחור, היה לי פה איזה אירוע שהייתי צריך להתעכב שם. רצינו לדבר על המצב הכללי שלנו, אבל לפני כן נפתח בכמה דברי תורה על פרשת השבוע. פרשת במדבר, היא מלמדת אותנו על הפקודים, דבר שנראה קצת מוזר מדוע התורה כל כך מעריכה, והמספר, ולא רק במספר, אלא לשמות אבותיו. זאת אומרת, יש גם את הצורך לנקוב בשמו של כל אדם. חזן מספרים לנו שכל ראש שבט הלך לאוהל ושמע את מספר האנשים שיש שם, את שמות האנשים שיש שם, עד שהגיעו למספר כולו. מה העניין של המפקד? אז אומר הספורן, עושים לב שהתורה לא קוראת לזה מספר, אלא מפקד. והוא מביא את הפסוק, והשם פקד את שרה. המפקד, ספר הפקודים, ספר במדבר, זהו ספר של קשר בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, דרך המשכן, דרך החנייה, צורת החנייה של השבטים, איש על דגלו לבית אבותיו. הסדר הזה הוא מבטא גם יחס. ריבונו של עולם לא רק רוצה לדעת את המספר של כלל ישראל, אלא לתת חשיבות לכל אחד ואחד. ולכן זה בשמות, בשמות אבותם, מתי אבותם תספרו, תפקודו אותם, כל אחד יש לו את השם שלו. קרי, כל יהודי הוא חלק מהשראת השכינה שבישראל. והמספר היסודי הזה של 600 אלף איש, הוא מסמל את הגוונים השונים שיש בעם, אחרי זה ברוך השם, זה הולך וגדל. אנחנו היום לבד במדינת ישראל, כמעט 8 מיליון יהודים. אבל המספר הבסיסי של 600 אלף, הוא אומר שהגוונים הבסיסיים של העם זה 600 אלף. וה-600 אלף האלה מורכבים מאנשים פרטיים. אז המפקד מצד אחד הוא נותן את המספר הכולל, מבטא את הציבור, ולאומי הציבור מתחיל מהפרטים. ויש אנשים שטועים, או שהם הופכים להיות יותר מדי אגואיסטים ופרטניים, ושקועים בעצמם ולא אכפת להם מהכלל, או שהם עוזבים את עצמם, מזניחים את עצמם לטובת הכלל, מה שקורה שאחרי זמן הם קורסים. כי אדם יש לו גם צרכים שלו, גם עולם רגשי שלו, גם עולם שהוא צריך לתת לו מענה כלפי עצמו. ולפעמים, כשהוא עסוק יותר מדי בצורכי הכלל, זה בריחה מסוימת, אין לו כוח להתעסק עם הדברים הפרטניים, אז הוא נהיה איש כללי. אז הוא יכול להיות פוליטיקאי, יכול להיות כל אחד, אפילו איש קבע. אתה רואה שאחרי שהוא משתחרר מהצבא, הוא פתאום לא מוצא את עצמו. הוא גם הזוגיות לפעמים מתפרקת. כי מה שהחזיק אותו זה השליחות, זה לתת לכלל. הוא לא בנה את עצמו במקביל. לקחת ממנו את השליחות, הוא נשאר כך. אז לכן ספר במדבר, שנקרא ספר הפקודים, אומר הספורנו, פקידה זה קשר. השם פקד את שרה, זה קשר לשרה. אז אם אני חוזר, התורה על ידי המניין, מלמדת אותנו על החשיבות של כל יהודי. כל יהודי הוא חלק מהכלל, אבל מנגד אסור לברוח לכלל ולהזניח את הפרט, ואסור עודף להיות שקוע בפרט בלי לתת את הדעת על המספר הכולל, על השליחות, על איזה משפחה אתה, על איזה שבט אתה. וזה גם היום לא כל כך הולך. אנשים חושבים שהעולם מתחיל מאז שהם עומדים על דעתם, אז העולם מתחיל מהם. לא כל כך מכבדים את ההורים שלהם, לא מתכוון רק מבחינת הכבוד, אלא לא חושבים שיש להם משהו לקבל מניסיון החיים של ההורים, לא כל כך אכפת להם ההיסטוריה של המשפחה, של הסבא והסבתא. ואז זה גם מגיע שגם לא כל כך אכפת להם המסורות של עם ישראל. וכל זה טעות. כי האדם הוא לא מתחיל את חייו מהנקודת זמן שהוא עומד על דעתו. בכל אחד מאיתנו טבועים גם גנים, גם מנהגים, גם
הרבה דברים שככל שאתה תכיר את הענף המשפחתי שלך, אתה תמצא בעצמך את הזהות האישית, המשפחתית, השבטית והדתית. כן? כל אחד יש לו את העץ הזה, שהוא יונק ממנו. כמובן שהוא פותח דרך חדשה, לא התכוונו להגיד שצריך להעתיק ממה שההורים שלך לאתה. לא, צריך לפתוח דרך חדשה, וזה היופי בעם ישראל, שהולכים ובונים אחד על גבי השני, אבל זה על גבי. אל תתבייש במשפחה, בייחוס שלה, לא משנה מה, יש דברים טובים שתמונים בך מכוח המשפחה ותכיר בזה. אז עד כאן דבר תורה לפרשת במדבר, חומש חדש, חומש של ההליכה בדרך בין עזיבת הר סיני, בניית המשכן, לנוכח כניסה לארץ, לערבות מואב. כל החומש הזה הוא המסע של בדרך, הוא בעצם מלמד אותנו שכדי להגיע לשלמות צריכים להיות משברים. אנחנו נעבור את זה הרבה, פרשת בעלותך, פרשת קורח, אנחנו נלמד על הרבה משברים שעם ישראל עובר, אבל הוא צולח את הכל. סוף מגיעים לערבות מואב, עם הכניסה, מוכנים לכניסה לארץ, משה רבנו פותח בפניהם את ספר דברים, וכך מסתיימת התורה. ללמדנו, שבע יפול צדיק וקם. יש חומש שהוא מקביל להליכה בדרך. במדבר זה מקביל לדרך. וזה מתחיל במפקד. ספר הפקודים וגם מסתיים בפרשת פנחס במפקד בשביל הנקודה הזאת. דע לך, אתה יהודי חשוב, כל הכלל כולו מתחיל מהפרטים. וכשאתה תתנהג כמו שצריך, זה ישפיע על הכלל. ואת הרעיון הזה, אני רוצה להיכנס לנושא השני שעליו אני רוצה לדבר,